שלום חברים, מדד גז נפט על הפרק. ב-16 לפברואר הערכתי שמדד גז נפט הולך למהלך עליות. מאז הוא הספיק לעלות לשיא של 1064, ובימים האחרונים ביצע תיקון טכני. כמו שאני כותב לא אחת, המפתח להבנת כיוונו של השוק נעוץ בהבנת נקודות השיא והשפל. בכל פעם או כמעט כל פעם שתיווצר נקודת שפל גבוהה מקודמתה, תיווצר גם נקודת שיא גבוהה מקודמתה. וכשזה לא קורה, אנחנו נדע לטפל בזה מהר. אז שימו לב מה קורה. יש לנו כאן נקודת שפל גבוהה מקודמתה, שיא גבוה יותר. התיקון הטכני דרדר את המדד לשפל של 986 נקודות. יחד איתו ירד מדד CCI מתחת לרמת מינוס 100. המשמעות היא מחירות יתר. בימים האחרונים קרו כמה דברים. נרשם נר ירוק, ושימו לב, אני אלך אחורה. נרשם נר ירוק, CCI חוצה את רמת מינוס 100 כלפי מעלה, וזה סימן שהמדד חוזר לעלות, וכיוונו אמור להיות מעל לרמת השיא, מעל 1064, ובכלל מצבו של המדד הזה נראה טוב ומעניין. עד כאן, יום טוב, אנחנו נתראה כמובן מחר בבוקר.